אז היום אנחנו הולכים לדבר על נושא שאולי יגרום לכם טיפה לזוז בכיסא, אולי טיפה להרגיש לו בנוח, נושא שהרבה אנשים לפעמים מפחדים לדבר עליו, או טיפה ככה עוברים מהצד ולא בהכרח ישירים איתו, אבל בפודקאסט הזה אנחנו מדברים אמת, ומדברים כנות, ומדברים ככה הכי שקוף שאפשר, ואנחנו הולכים לדבר היום טיפה על כסף, נושא טיפה רגיש לאנשים, אבל אני חושב שזה דבר בלתי נמנע, ואי אפשר שלא לדבר על זה, במיוחד שאנחנו מדברים על אסטרטגיה, על התפתחות, על הצלחה. הכסף הוא פקטור, כאילו נרצה או לא נרצה, אנחנו בסוף באים לפה כדי להצליח, כדי להתפתח, כדי להיות, אתם יודעים, על הבבות הכי גדולות, אבל הדבר הזה חייב לבוא עם טיפה מזומנים בצד, אין ספק, וכולנו רוצים גם ליהנות מהדבר הזה, אז בשביל זה אנחנו באים לדבר עליו היום, מכל הרבדים, אנחנו ככה ניכנס לזה עוד שנייה, אז רגע לפני שאנחנו צוללים לתוך הפרק, ברוכים הבאים להדליינר, אני עומרי לוי, אני כבר מעל עשור מתעסק בתעשיית המוזיקה, בניהול, התפתחות, די-ג'יי, מפיק, יזם, לא יודע, יוצר תוכן, כל מה שבא עם הדבר הזה, כי היום המקצוע הזה הוא כבר לא פשוט כמו שהוא היה פעם. ופה בהדליינר אנחנו הולכים לדבר על התפתחות, על הצלחה, על הישגיות, על מנטליות, על אסטרטגיה, על כל דבר בעצם שהוא מסביב למוזיקה, שיעזור לכם להתפתח, להצליח, להתקדם בקריירה שלכם. בשביל זה אני פה. אז ככה בואו נתחיל לדבר טיפה על כסף. אמרנו בהתחלה שזה נושא טיפה רגיש, אבל שוב, סופר חשוב להיות פתוחים. אז ככה, בואו נדבר שנייה על מה בכלל חשוב או נחוץ, או על מה בכלל צריך להשקיע כסף בתור די-ג'יי. הרי המקצוע הזה הוא לא זול, אבל גם עושים ממנו בהתאם. אם משחקים את הקלפים שלך נכון. עכשיו, יש המון דברים שאנחנו נצטרך להשקיע בהם, ולתת להם מהזמן ומהכסף שלנו, ואחד הדברים הכי פשוטים והכי בסיסיים, שכאילו הכי בייסיק, ובוא נחסה אותם רגע בשביל ככה לזרוק את הדברים, זה ציוד. אם אנחנו קונים ציוד, אנחנו רוצים לקנות ציוד טוב, איכותי, שיחזיק לנו שנים. אני כאילו מאוד מאמין בגישה של אם אתה קונה ציוד, במיוחד למקצוע שאתה מאמין בו ורוצה אותו, ויש לך תשוקה אליו ולהצליח בו, אז תשקיע בציוד איכותי כמו שצריך, שיחזיק לך תקופה ארוכה קדימה, אבל שגם יתאים את איפה שאתה נמצא. מה הכוונה? שאני ארצה לקנות ציוד בפעם הראשונה, אני ארצה לקנות ציוד כמו שצריך, ושיתאים גם לרמה שלי. אם אני עכשיו די-ג'יי מתחיל, ואני אומר, אוקיי, אני עכשיו רוצה להתפתח בתוך התחום הזה, וזה מעניין אותי, וזה מסקרן אותי, ואני עף על הדבר הזה, ואני רוצה לכבוש את כל העולם, אז אני אקנה ציוד שנותן לי את היכולות שאני צריך בשביל לתקלט בצורה טובה, אבל שלא יגמור לי את הכיס. כי חבל על הדבר הזה. בסוף אנחנו צריכים להסתכל על הדבר הזה ועל המסע הזה בתור די-ג'ייז כמרתון, ולא כספרינט. ואם אנחנו משקיעים את כל הכסף שלנו עכשיו, ונותנים ככה כל הזמן בזבוזים, אנחנו לא מגיעים לחישוב נכון ולהתנהלות נכונה עם הכסף. עכשיו, חשוב להגיד, אני לא איזה יועץ פיננסי, כן, אני כולה בן אדם עם ניסיון, אבל אם אנחנו נזרוק את כל הכסף שלנו בהתחלה, על הפלטה הכי טובה, ועל המחשב הכי טוב, ועל ההגברה הכי טובה, והכל במכה אחת, אנחנו נשאר בלי כסף בלקדם את עצמנו. אז חשוב מאוד לדעת שאנחנו משקיעים בציוד שלנו בצורה חכמה, מחושבת, וגם פה אסטרטגית, אפשר לקחת את זה לכל מקום. אבל אנחנו נרצה לדעת שאנחנו משתמשים בציוד שלנו ובכסף שלנו בצורה נבונה, שמתאימה את הצרכים שלנו כרגע, ושגם מתאימה את היכולות שלנו. אנחנו גם לא נתפשר על ציוד, כן? חשוב גם להשקיע את הכסף שלכם בצורה שהיא מידתית, ושלא מזלזלת גם בעצמכם במקצוע שלכם. אז כמו שצלם לא יקנה מצלמה ב3 שקל, ומתכנת לא יקנה מחשב באלי אקספרס ב50 שקל, צריך להשקיע בציוד כמו שצריך. צריך להשקיע אותו בציוד אמין, יציב, חזק, איכותי, לא לבזבז את הכסף שלכם על דברים שלא שווים את זה. אני אישית ממליץ על פיוניר מבחינת ציוד לתקלוט, מבחינת מחשבים, מק, מצוינים, 10 מ-10, גם להפקה, גם באמת לתקלוט בלייב. אבל זה ככה הכי ראשוני בעולם, וחשוב מאוד שוב לדעת להשקיע את הכסף שלכם במקומות הנכונים, גם כשזה מגיע לתקלוט. עכשיו, הדברים האלה יכולים להגיע להמון כסף, כן? קונטרולרים של פיוניר יכולים להתחיל לעלות מ-1,000-1,500 שקל, יכולים גם להגיע ל-10 ו-15 אלף שקל, 16 אלף שקל, המחירים כאילו מאוד עלו, במיוחד אפילו בתקופה האחרונה, עם כל הסיפור של הצ'יפים והכל, זה דבר שהוא נהיה מאוד מורכב, ולכן חשוב לדעת לשחק את הדברים בצורה חכמה, נכונה, שאתם גם לא מבזבזים את כל מה שיש לכם על ציוד, ואז יאללה, בהצלחה שיהיה לכם. זה טיפה על ציוד, מבחינת תקלוט. עכשיו, חשוב גם להגיד שהדבר הזה הוא לא דבר שפשוט לכולם, כן? מדובר פה המון כסף, ומן הסתם אנחנו רוצים לתת השקעה על ציוד, ואז אוקיי, לעבוד טיפה, להחזיר את ההשקעה, עוד ציוד, להשתדרג כל הזמן,
כמו שדיברנו ככה בפרק הראשון, אנחנו לא רוצים להיתקע באותו מקום גם מבחינת ציוד, אז כל הזמן חשוב לדעת שאנחנו משתדרגים, מחפשים את הציוד היותר טוב, מחפשים את הציוד החדשני, ולא נתקעים ככה מאחור ונשארים עם אותו פלטה עשור. חבל על הזמן, אנחנו רוצים להשתפר כל הזמן ולהתפתח. עוד משאב שחשוב מאוד מאוד להשקיע בו כסף, הוא בעצם מאחורי הקלעים שלכם. אז אמרנו כסף על קונטרולר, על מחשב, על אוזניות, על כבלים, אבל חשוב גם מאוד, לדעתי לפחות, להשקיע כסף בתוכנות הפקה, לשלם את המנוי אם צריך על הרקורד בוקס, הסרטו והכל, לקנות אבלטון, כאילו אפשר לפרוס את הדברים האלה, כן, זה לא מוסרי על הנייר, אנחנו לא אמורים להגיד את זה, אבל כן חשוב לבוא ולקנות את הדברים בעצמכם, להשקיע את הכסף, שהכל יהיה רשמי, מסודר, כל הפריטות האלה וכל הדברים האלה הם גם מתכון לאסון, כן, מספיק אנשים שקרס להם המחשב, או שנתקע להם ככה דברים, כל הזמן, יש איזה משהו גם ערך סנטימנטלי בלתת רגע את הכסף שלכם ולהשקיע, עזבו רגע את החברה שתקבל את הכסף, כן? בכם, ולדעת שהשקעתם בעצמכם במוצר שלכם, קדימה. אז לא להתפשר גם על הדבר הזה. אז אמרנו אבלטון, אמרנו רקורד בוקס, כאילו תוכנות הפקה, יצירה וכאלה, תוכנות תקלוט. גם בתוכנות העריכה לתוכן. גם אם זה אומר לשים, לא יודע, X כסף על קאפקאט, או על איזה תוכנה שתעשה לכם תמלולים לסרטונים שלכם, או איזה, לא יודע, אפשרות להוציא את התוכן ככה בלי ווטרמרקים כאלה ואחרים, זה קריטי הדברים האלה. בסוף זה מבדיל בין מי שנראה חאפר ומשתמש ככה בדברים בצורה מאוד חובבנית ומאוד ילדותית ובלי רגע מחשבה מעבר ונראות מעבר. הרי אתם לא תראו אף אחד מהאומנים הגדולים משתמש בדבר הזה. אז אם אנחנו רוצים להיות כמה שיותר קרוב אליהם, אנחנו צריכים להתייחס אל עצמנו כאומנים גדולים, כאנשים מקצוענים. אנשים מקצוענים באים ומשקיעים את הכסף, נכון שיש להם גב כלכלי והכל, אבל אם מסתכלים על הדבר הזה בתור השקעה ולא בתור בזבוז, הדברים יכולים להיראות אחרת לגמרי. אם אנחנו נסתכל על הדברים האלה כהוצאה שמניבה לנו פוטנציאל רווח עתידי, פה אנחנו צריכים להשקיע. עכשיו זה כבר משפטים של פודקאסט נדל"ן, אבל זה לא המטרה פה. אבל צריך לדעת ליישם את הדברים האלה וללמוד את הדברים האלה כדי שנוכל להשקיע אותם אצלנו. צריך לנהל תקציב נכון. צריך לדעת לראות כמה אתם מוציאים בחודש, על מה אתם מוציאים בחודש, איפה אפשר לחסוך ואיפה נכון יותר להשקיע. כדי שהדברים והמוצר שלכם יוכל להתפתח כל הזמן. עכשיו, דיברנו רגע על ציוד, דיברנו על תוכנות, ואני רוצה לדבר שנייה על שתי דברים סופר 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 חשובים, שאנשים לפעמים שוכחים לדבר עליהם. הראשון הוא להשקיע בקידום שלכם, ומה זה אומר? זה אולי טיפה יותר עניין מפיקים, אבל זה גם פונה לכל מקום אפשרי. אנחנו רוצים להשקיע משאבים רחבים, וזה אומר שאם אנחנו נרצה להוציא שיר, להוציא סט, לא יודע, לפרסם איזה פוסט מאיזה לייב גיג שעשינו, יכול להיות כל דבר שהוא בעצם תוכן שלנו שאנחנו מפרסמים, בכל האפיקים, אי אפשר להשקיע המון המון זמן כמו שאמרנו, וכסף, סליחה, להשקיע על ציוד, ולהשקיע על תוכנות, ולהשקיע על צילום, ולהשקיע על זה וזה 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 וזה, וכשמגיע השלב שבו אנחנו צריכים לפרסם את האומנות שלנו, שמגיע השלב שבו אנחנו צריכים ככה ללחוץ סנד ולהעלות את הדברים, אסור לנו להיות פסיביים. ופה הפיק של הקידום בא לידי ביטוי בשתי מובנים. גם שלכם אורגני, וגם קידום ממומן. באורגני, אני מצפה שתעשו את המקסימום. באורגני אני מצפה שתבואו ותשלחו לכל העולם ואשתו, שידעו שהוצאתם טרק או ששחררתם סט, ותשלחו לכל מי שאפשר ותעיפו את זה בכל הפלטפורמות ותבקשו מכל החברים להגיב ותבקשו ככה מכולם לפרסם ולשווק ולהעיף את הדבר הזה ביחד איתכם. מי שיעשה את זה יעשה את זה ותזכרו לו את זה גם ותכירו לו תודה, ומי שלא לא, זה בסדר, תבחרו גם מי החברים שלכם ומי תומך בכם ומי ככה עוזר לכם באמת להתקדם קדימה, מי מפרגן לכם ומי לא, וזה בסדר, כל אחד והבחירות שלו לגבי איך הוא רוצה להשתכל על חברים שלו. ובאותה מידה גם תעשו את השיווק הממומן הזה, תקדישו את עצמכם. אני לא רוצה שתהיו פרסומאים, ולא רוצה שתהיו עכשיו, תאזינו לטרק שלי עכשיו, וכזה יהיה משהו הכי כאילו ערוץ הקניות, שזה כאילו הרבה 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 מאחורינו. תשקיעו את הכסף שלכם סתם דוגמה מטה-אדס, או לקדם את המוזיקה שלכם בפלייליסטים, או אפילו לשים ממומן על תכנים שהעליתם, שהם לא בכך פרסומיים ולא בכך משווקים טוב, כן? אלא כתכנים שהמטרה שלהם היא להעלות מודעות לטרק, להעלות מודעות למוזיקה, להעלות את החשיפה אליכם,
אני חושב שאם אתם תבואו ותדעו גם לתכנן תקציב, לא רק לכל השלב של העשייה, אלא גם לשלב של המעבר, אתם תדעו טוב מאוד להביא את עצמכם לידי ביטוי, להתנהל בצורה נכונה, וגם לקדם את האומנות שלכם בצורה הכי טובה שיש. אני אתן רגע דוגמה, לפני שנה וחצי, הרמנו בוילר רום החברים, לקחנו איזה בית, פירקנו אותו, הבאנו ציוד, הזכרנו ציוד, הבאנו אנשים, ועשינו המון עבודה, בסוף יצא מצוין, כן? יצא סט פסיכי, הייתה אווירה מטורפת, הייתה פול כאילו אווירה, והדבר הזה גם הוביל להמון עבודה, לגיגים של לפחות שנה וחצי, שהשם שלנו תפס, והדבר הזה בעצם מתפתח מאוד יפה. ומה אנחנו לומדים מזה? שבאירוע הזה לא עשינו שקל, לא עשינו אגורה. רק הוצאנו מלא, הפסדנו לפחות נראה לי כל אחד איזה 2,000 ומשהו שקל, על צילום ועל עריכה ועל ציוד, כאילו תקלות, אם זה, על פרופס, מבחינת הבאנו כדור דיסקו והבאנו צמחים, והבאנו כל מיני דברים כאלה, ואם זה על, לא יודע, אלכוהול שהיה בתוך הבית, כאילו שהיינו צריכים לקנות מעבר, כל הדברים האלה, אפשר להסתכל עליהם כבזבוז, ואפשר להסתכל עליהם כאיזה משהו שזרקנו ככה עליו כסף, והכל טוב יפה, וגם לא הרווחנו ממנו איזה משהו, כי לא הרווחנו כסף באירוע הזה, אבל עשינו המון רעש, עשינו המון בס, דאגנו שהדבר הזה יהיה מצולם, שהדבר הזה יהיה מתועד, שהדבר הזה ירוץ בכל מקום, וזו הייתה המטרה, כי יש איזה מחשבה שהגענו איתה, של אנחנו רוצים לצאת מהדבר הזה עם תוכן, אנחנו משקיעים כסף להוציא אותנו רלוונטיים, מעניינים, להוציא אותנו כמשהו גדול, כמשהו מעניין ששווה להסתכל עליו ולשים עליו עין, וזה בדיוק מה שהדבר הזה עשה. עכשיו, יכלנו לעשות את זה לבד, ויכלנו לעשות את זה בתור, יאללה, אנחנו שמים פה ככה את הדברים ושיהיה בהצלחה, ובחרנו להשקיע את הכסף בלשווק את זה נכון, בחרנו להשקיע את הכסף בלהתייעץ עם אנשים שידעו לעזור לנו איך לשווק את הדבר הזה בצורה יותר מעניינת, בחרנו לשווק את הדבר הזה עם כסף, וכל הדבר הזה בסוף הוביל לזה שעשינו מזה המון רווח עתידי. אז אפשר להסתכל על זה בתור, הפסדתי 1,000, 2,000, 5,000 שקל על הדבר הזה, ואפשר להסתכל על הדבר הזה בתור, השקעתי 1,000, 2,000, 5,000 שקל, כדי שהמוצר שלי יתקדם, וכדי שהאמנות שלי תעוף קדימה. אז הכל עניין של פרספקטיבה, וחשוב גם לדעת לא לוותר, ולא לתת לעצמכם ככה להפסיד את כל החלק הזה של האחרי. קל מאוד להשקיע בלפני, קשה מאוד להשקיע באחרי. והדבר השני שרציתי שנדבר עליו בעולמות של ההשקעה, הוא המשאב הכי יקר. אני אתן לכם 2 שניות לנחש, של שקט כזה, בואו נראה מי שמנחש, אתן לכם לחשוב טיפה, נגמר לכם הזמן. זמן זה המשאב הכי יקר בעולם, ולמה? כי זמן אתם רק מבזבזים, הוא אף פעם לא חוזר. וחשוב מאוד להבין את זה. כשאני אדבר רגע, והכותרת של הפרק היא כמה עולה להיות די-ג'יי היום, אז אחד הדברים שהם הכי בעלי ערך הוא הזמן, הוא הכי בעל ערך. כי נכון שתמיד קל להגיד, ותמיד יש את הקלישאות האלה של הדי-ג'יי שמצליחים בגיל מאוד מבוגר, יש כל מיני דוגמאות כאלה, די-ג'יי שכאילו רק באיזה גיל 30 פתאום נפתח להם הקריירה, יש מורטן שפתאום באיזה גיל 30-35, גם דיוויד גטה שכאילו שהיה מתקלט המון זמן, ורק באיזה גיל מאוחר מאוד הוא רק התחיל לעשות מוזיקה, או לקנות מוזיקה, וסליח להתפתח ככה ולהיות הדי-ג'יי אולי הכי גדול בעולם היום, או אולי אפילו אי פעם, זה גם נושא לוויכוח האמת, ממש מעניין. אבל תמיד אומרים שאין גיל, אבל כן חשוב להגיד שמי שמשקיע את הזמן שלו בסבלנות, ויש לו את היכולת להמתין, זה מי שינצח. מי שיודע מההתחלה להביא יסודות טובים ויציבים, מי שיודע לפתח לעצמו הרגלי עבודה, מי שיודע לצבור זמן של קשרים, מי שיודע להיות נוכח, גם כשהוא קטין, או גם כשהוא ככה לא בתוך הסצנה לגמרי, מי שיודע באמת לשים את עצמו בפרונט, זה מי שידע להצליח כשיגיע הזמן שלו. אין איזה נוסחת קסם למתי הבן אדם בעצם יכול להצליח. אין גיל מסוים שבו אתה אומר, פה זה קורה. לי אישית יש תיאוריה שגיל 30 זה בערך, גיל 30, טווח גיל 30 זה אזור הזהב. ולמה? כי אתה נמצא מספיק צעיר כדי להבין את מה קורה בעולם, ואתה מספיק יודע מה רלוונטי, מה מעניין, אתה לא כאילו איזה בומר כזה וכאילו לא בלופ, אבל אתה גם מספיק מבוגר כדי שיהיה לך ניסיון וחוכמה והסתכלות שונה טיפה על החיים
בתור עסק, ובתור מוזיקאי גם, כדי לדעת להביא את הדבר הזה לידי ביטוי. אז א', כל מי שחושב שזמנו הגיע, ושזהו, אם הוא לא הצליח עד גיל 25 המצב שלו אבוד, אז הוא טועה. לא כולם מרטין גריקס בגיל 17 עושים במה מרכזית של אולטרה. אבל גם הרבה אנשים לא מסתכלים ובוחרים לזלזל, או להתעלם יותר נכון, במי שמצליח בגיל מאוחר. אין בזה בושה. ואני חושב שבמוזיקה גם אין גיל. כאילו, במיוחד בעסקים, אין גיל. כל אחד יכול להצליח בזמן שלו, כל אחד יכול להסתכל על זה איך שהוא רוצה, כן, זה המכתוב שלך, זה הסיבור דרך שלך, כל אחד איך שהוא יודעים בדרך הרוחנית שלו, אבל אני אישית מאוד מאוד מאמין בזה שצריך לעבוד כל הזמן, ולא לוותר, עד שהדבר הזה מצליח. לא לחכות לאף אחד חוץ מלכם. זמן הולך, זמן לא חוזר. וזה נראה לי אחד השיעורים הכי חשובים שאפשר, ושאני לפחות למדתי בקריירה שלי. כשאני השתחררתי, חברים שלי אמרו לי, וואלה, מברוק, אחי, עכשיו אתה יכול לחזור לנצל 100% מהזמן שלך, ולא 125% מהזמן שלך. הייתי כל יום מסיים, בבסיס, הולך, עובד, שעות לא שעות, ישן, ככה 3-4 שעות בלילה, אבל עבדתי קשה מאוד, המון שנים, וגם היום לא מפסיק לעבוד קשה, כדי שהדבר הזה יוכל להתממש. כי אני הבטחתי לעצמי, אם עד גיל 30 אני לא מתפרנס רק ממה שאני אוהב, לא בהכרח מוזיקה, לא בהכרח להיות די-ג'יי, כן? אם עד גיל 30 אני לא מתפרנס ממה שאני אוהב, אני יכול לוותר. היום אני הפך, אני נגד התפיסה הזאת, כי אני אומר, מה זה גיל 30? גיל 30 יכול להיות עוד שנייה, כן? עוד, יש עוד כמה שנים, כן? סחבק לא כזה מבוגר, אבל גיל 30 זה לא גיל לוותר בו. אפשר חד משמעית להמשיך עוד קדימה ולתת עוד מעצמך, כי אפשר לדעת מתי הדבר הזה יכול להתפוצץ. יש אנשים שמחכים 10 שנים, כדי שקריירה שלהם תתפוצץ, ויש אנשים שמחכים 10 שניות. הכל יכול להשתנות. יש אנשים שעושים ועובדים קשה, מאחורי הקלעים, ונותנים, וככה, והמון המון השקעה, ולא מקבלים, כן, המון המון זמן, ויש אנשים שמעלים טיק-טוק אחד מסכן, בקריירה שלהם כאילו מפה, מקום ראשון כאילו בכל המצעדים. אז אי אפשר לדעת מה יהיה. אבל בגלל זה חשוב לדעת לעבוד כל הזמן, לעבוד קשה, ולהסתכל על הדבר הזה בתור מרתון ולא בתור ספרינט. עוד פעם, זה סופר סופר קריטי לדעת להסתכל על זה בצורה אותי, ולהרגיל את המחשבה שלכם, לזה שזה לא הולך להיות קל, וזה לא הולך להיות פה 2 מטר. אם זה יגיע מוקדם, זה יגיע מוקדם. אבל עד אז, לא לחכות לשום דבר. לא לחכות לדבר הזה שיבוא, לא לזה, רק לעבוד כדי להביא אותו, להתאמץ כדי שהוא יקרה, ולדעת שזה יכול להיות, שזה ייקח המון המון זמן, ואין מה לעשות. אני אתן דוגמה של בן אדם שאני מאוד מאוד מעריך את הדרך שלו, את העשייה שלו, את ההסתכלות שלו על הסצנה, אבל שונא את המוזיקה שלו, ושונא את איך שהוא מתקלט, ג'יימס סייפ, מי שפה אולי מכיר אותו, מת על מה שהוא עושה מסביב לכל מה שקשור למוזיקה שלו, למרות שפה גם, זה טעם אישי כבר, וזה לא נראה שאפשר הרבה להתווכח, אני חושב שזה דברים מאוד מאוד מעניינים, מוזיקלית פחות מתחבר, אבל יש לו סרטון שאני אישית מאוד מאוד אוהב, הוא אומר, שאחד הדברים שגרמו לו להצליח, ואחד הדברים שפיתחו אותו ומבדילים בינו, או בין ה-0.001% הזה שהצליחו בקריירה, ולבין כל השאר, הוא זה שהם פשוט אף פעם לא הפסיקו לעבוד קשה. הם אף פעם לא הפסיקו לתת בראש, לחשוב קדימה, להתחדש, להתפתח, ולא מיצו את עצמם. אתם תראו את כל האומנים האלה, הם עושים אותו דבר, שנה, שנתיים, 3, מבינים, אוקיי, זה כן, כן, לא, לא, נקסט. כולם מתפתחים. אם זה מבחינה מוזיקלית, אם זה מבחינה ויזואלית, אם זה מבחינת אסטרטגיה, אם זה מבחינת הכל. הכל. ומי שנתקע מאחור, מי שמנגן את המוזיקה, מי שמפיק את המוזיקה, מי שנשאר באותו קהל, הוא לא יכול בעצם להתקדם, הוא לא יכול להמשיך ולרוץ באותו קצב, כי הוא ממשיך לרוץ באותו קצב כמו שהוא רץ לפני עשור, אבל כל הזמן צריך להרים קצב, כל הזמן, עד שאנחנו מגיעים לשלב, וזה שוב בטופ של הטופ, כן? שבו אנחנו כבר עשינו את שלנו, ואפשר להמשיך לרוץ על כיוון מסוים. עכשיו, כן חשוב להגיד, שגם האמנים בטופ מחדשים. אם למשל בדיוק עכשיו שמעתי בדרך, טריק של ארגי, מי שלא יודע ארגי, אחד האמנים הכי גדולים שעשו פה רש בשנים האחרונות, בעיקר באזור המלודי טכנו, היה לו פרט עם איזה טקטי, זה טריק כזה ממש דעתי אישית מאפן, אבל עשה כבר את שלו לפני כמה שנים, וכזה כל מיני לעיתים, ואריה עם אומני הישראלים, עשה פה דברים מאוד מאוד גדולים, והיה לו הכי קל להישאר בתוך הצל של אנימה, בצל של כזה וייב של המלודיק טכנו הזה, אבל הוא בחר ללכת בכיוון משלו,
פתח הפקה משלו, עם קונספט משלו, פתח אפילו כיוון מוזיקלי משלו, אם אנחנו רואים אותו היום לוקח המון השפעות, מלמשל או מיקי, ובדרך שמעתי טרק שלו שהוא בכלל טרנס, בסדר טרנס לכל דבר, אבל זה בווייב של ארגי, זה כבר נשמע ארגי, כי היה פה איזו הדרגתיות של שינוי באסטרטגיה, בחשיבה, בהתפתחות שלו כאומן, וזה ממש כיף לראות, כי אני מת על המוזיקה שלו, מת על מה שהוא עושה, גם בחור כאילו מאוד ויראלי, הוא כזה מצחיק איך שהוא זז ואיך שהוא רוקד, אבל מי שיודע להסתכל על הדברים האלה, מבין בצורה נכונה, שתמיד חשוב להתפתח ולהוביל את כל הדבר הזה ולהשקיע, כמו שדברנו חזרה על אותו נושא, כן, כסף, משאבים, חשיבה, הכל, כדי להתפתח לדבר הזה ולגדול בתור אומן, ומה שנקרא, כמו פוקימון, לעוד התפתחות ועוד התפתחות ועוד התפתחות, עד שאתם מגיעים ככה לשלב הכי גדול שלכם. אוקיי, אז דיברנו רגע גם על כסף מבחינת ציוד, דיברנו גם מבחינת ציוד נלווה מה שנקרא, כל מיני תוכנות וכאלה, דיברנו על קידום ממומן וכסף שאתם מסיימים כדי לשווק את עצמכם, דיברנו פתאום, אפילו גרשנו טיפה לזמן ודברים כאלה, ואני רוצה שטיפה נדבר היום על איך אנחנו עושים את זה נכון, ומה הכוונה שלי, איך אנחנו משתפרים ומאפשרים לעצמנו כלכלית להתפתח. אז זה יכול להיות בצורה כזאת של כל פעם שאני קונה ציוד, אני קונה ציוד ברמה סבבה, בכל אירוע שאני עושה, אני שם כסף בצד, או אפילו את כל הכסף שיש לי, כדי להשתפר בציוד. אני יודע שעכשיו עשיתי אירוע, ועשיתי בו 700 שקל, נגיד, אז אני לוקח 200 לכיס, ו500 הולך לקופת ציוד תקלות, או קופת הפרויקט של עומרי. ואז אני יודע כל חודש כמה יש לי, כמה אני משקיע, העבודה שלי בעצם מחזירה את עצמה, ואני לא זורק את הכסף הזה לתוך הראש ונותן לו להישאר שמה, כי ברגע שהכסף שם ויושב והוא זמין אליי תמיד, הוא יכול ללכת לאיזה מקום שבא לי באותו רגע בהכי ספונטניות, והוא לא הולך בהכרח חזרה לפרויקט שלי, הוא לא הולך חזרה לקידום של עצמי, וזה מין איזה מחשבה שצריך לתרגל אותה, היא טיפה קשה, כי זה אומר לחיות עם תקציב יותר קשה, עם יותר קצר, לדעת שאין לי הרבה מגבלות לפה לשם, מספיק ככה, עוד התחלנו לדבר, אבל כסף הולך על דלק, וכסף הולך על קפה בדרך, כי אתם חוזרים עייפים בלילה, וכסף הולך על איזה, לא יודע, בירה בדרך, לא יודע, כל דבר כזה או אחר, אבל קל מאוד למסבז כסף, וקשה מאוד להתנהל איתו בצורה נכונה וחכמה, כדי שתוביל ערך ותניב הצלחה לפרויקט שלכם. זה דבר שהוא לפעמים קשה להסתכל עליו, וקשה ככה להגיד, אבל מה, עבדתי קשה, אני רוצה ליהנות מהכסף, אז ברור, תהנו מהכסף, כן? אי אפשר גם להתכחש לזה שחלק מהנראות של די-ג'יי זה גם, ואיך שתופסים אותו, זה הנראות, זה הבגדים שהוא לובש, זה הסטייל שיש לו, זה גם ציוד שהוא מתקלט איתו, זה הכל. אז ברור לי וצריך להשקיע כסף בכם ובפרויקט שלכם, וזה בסדר גמור, לא רק הכל חייב להיות דוך מקצועי, כן? תהנו מסביב וזה חשוב. אבל כסף בא, כסף הולך. תשקיעו ותדעו להתנהל נכון עם המוצרים שלכם ועם הציוד שלכם, תשימו ככה קופה בצד, כל פעם להשקיע מחדש, ותגדירו לעצמכם יעדים. אם למשל, אני יודע שאני רוצה להביא אוזניות חדשות, למשל, אז אני יודע שאני רוצה השבוע לפנות למלא מקומות ולעשות כמה שיותר עבודה, כדי להכניס לעצמי מספיק כסף, כדי שתיכנסו לי אוזניות השבוע, או החודש, או בכל תקופת זמן שתגדירו לעצמכם. דיברנו בהתחלה ובפרק הראשון, על להציב יעדים מדידים. אז זה השלב שלכם, גם יעדים מדידים מבחינת הקריירה, וגם יעדים מדידים מבחינת תקציב. תבינו מעצמכם לאיפה אתם רוצים להגיע, ותעבדו מאוד קשה כדי להגיע אליו. שימו את הכסף בצד, שישב, שיצבור את עצמו, ולאט לאט תוכלו לקנות ציוד בלי לחשוב, או בלי להתעסק ברגע מאיפה אני מביא את הכסף הזה עכשיו, כי תמיד היה לכם את הכסף הזה פה מאחורה. זה עניין סופר קריטי, וצריך תמיד לדעת להתנהל עם הדבר הזה נכון. ונקודה האחרונה שאני רוצה שניגע בה היום, לפני שאנחנו מסכמים את כל הפרק, היא לדעת מתי נכון לכם אישית, לעזוב את הדיי ג'וב, לעזוב את המסגרת שהייתם בה עד עכשיו, לעזוב את לא יודע, המועדפת שיש לכם, ולהתעסק אך ורק במקצוע שלכם, אך ורק במוזיקה, וזו שאלה מאוד מאוד טריקית. יש הרבה אנשים שאומרים לכם, לכו all in, לכו עד הסוף, תשקיעו את כל החיים שלכם רק בזה, תתפטרו מהעבודה, תנו את כל הזמן שלכם באולפן. זה יכול להיות גישה שעובדת לאנשים אחרים, אבל אני אישית כאומרי מאמין בזה שצריך לדעת לשלב, ולעשות את הדבר הזה בהדרגתיות, כדי שיהיה לכם את השקט הכלכלי הזה. עכשיו, כל אחד מכיר את עצמו, יודע מה נכון לו, ולאופי שלו כבן אדם,
אז אני אתן את הדוגמה שלי כעומרי אישית. אני השתדלתי כל הזמן, לא להתפטר ככה ולהגיד, יאללה, אני פורש ועושה רק אחר את הפרויקטים שלי, כי אז לא היה לי כסף ואת המשאבים להשקיע כמו שהייתי משקיע. לא הייתי רוצה להיכנס למינוסים וחובות של אלפי שקלים, הייתי מעדיף שיהיה לי את הגב הזה, שאני אוכל לעבוד קשה ולנצל את ה-125% מהזמן שלי ביום, אבל שכשאני אגיד, אוקיי, אני משחרר את החבל, ועכשיו אני מתעסק רק במה שיש לי, אני עושה את זה כשיש לי הכנסה יציבה, ושאני יודע שאני עושה אחלה כסף, ושאני מתמודד עם הדבר הזה בצורה שהיא טובה, ולא חי על השקל. כשאתה נמצא במצב של קושי, של, לא רוצה להגיד עוני, כן? אבל במצב של כזה חוסר אפשרויות, או של כזה, זה הדבר היחיד שיש לי לעשות, מצוקה, משם יצאו התוצאות הכי טובות. ולמה? כי יש איזה מין הבנה של, זה הכל או כלום. זה מה שאני עושה, וזה מה שיעבוד, וזה מה שיצליח. הרבה כדורגלנים ככה מצליחים בקריירה, אתם רואים הרבה ככה, אתם לא רואים הרבה אנשים שבאים כזה מהאליטה וכזה, הרבה אנשים באים מלמטה, כי יש להם איזה מנטליות של, זה מה שיש לי, וזה מה שאני עושה את כל החיים שלי, והקדיש את כל הזמן והחיים שלי בשבילו. אז שוב, אפשר להגיע למצב הזה, וצריך להבין מי נכון לו ומי לא, ואפשר גם להגיע למצב שעושים את זה בהדרגתיות, ומכניסים כסף מפה, בעבודה רגילה, ולאט לאט גם מהמוזיקה, ולאט לאט הדבר הזה מתאזן, עושים המון כסף לתקופה מסוימת, אבל מבינים שהמון כסף לא שווה את הכמות זמן שיש לכם. אז מתחילים להוריד מהדיי ג'וב, מתחילים להוריד מעבודה רגילה, ומגיעים למצב שאתם עושים אחלה כסף מהמוזיקה, אחלה פרנסה בעצמכם, יש לכם טיפה יותר זמן, ואפילו יותר, לא טיפה, הרבה יותר זמן להשקיע בעצמכם, ובמוצר שלכם, להשקיע בו יותר כסף, אבל זה מין איזה תהליך שלדעתי כל בן אדם צריך לעבור עם עצמו, ולהבין מתי זה גובל בחוסר אחריות, ומתי זה גובל ברדיפה אחרי דבר כזה חשוב, עם הרבה תשוקה אליו, ומתי זה הבנה של, זה הזמן שלי, וזה מה שנכון לי לעשות, ורק ככה אני אצליח. כל אחד זה לגופו, שוב, אין איזה נוסחה בכל דבר. אבל אני אצפה שתכירו את עצמכם מספיק טוב, תהיו מספיק ביקורתיים עם עצמכם, מספיק עניים עם עצמכם, כדי להבין מתי הדבר הזה נכון, מתי הדבר הזה אולי טיפה לא חכם, ומתי זה לא חכם, אבל שווה את זה. אז שווה להסתכל על עצמכם כל הזמן בצורה ביקורתית, בצורה אובייקטיבית, וכל אחד לגופו יעשה מה שנכון לו, אני תמיד פה להתייעצויות. אז בואו נסתכל טיפה על מה דיברנו היום, דיברנו על כסף במובן של ציוד והשקעה בציוד נלווה, דיברנו על השקעה בקידום, דיברנו על השקעה בזמן ויכולת, דיברנו טיפה רגע על איך אנחנו מתנהלים נכון אולי עם הכסף, ואיך אנחנו אולי ככה יוצאים מהדיי ג'וב, זה ככה ממש נקודות בקטנה, אבל אני חושב שהיה פרק סופר מעניין, סופר חשוב, כי אנשים בדרך כלל לא מדברים על הדבר הזה, אז בואו רגע כמה אנשים מרוויחים והכל וזה, יש אצלו אנשים, כל אחד והכיס שלו, אבל אני חושב שהדבר הזה הוא קריטי להצלחה שלכם כאומנים, כיוצרים, כדיג'ים, כמפיקים, כהכל, כי חשוב לדעת להשקיע כסף בעצמכם. ושוב, מילת המפתח היא להשקיע, ומי שמבין, ויש לו את המנטליות הזאת, ויש לו את ההבנה הזאת של אני שם את הכסף הזה בשביל עצמי העתידי, הוא גם מי שדע להצליח. סומך עליכם, מקווה שלמדתם והפנמתם, שאלות והכל, תמיד דברו איתי, אני תמיד זמין להכל, וזהו, אוהב המון, נתראה.